בוקר טוב לכולם, יום שני, השביעי לספטמבר, השעה עכשיו 6:50 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים. Surfing Israel 4K. אז חברים, יש לנו ים מסודר, נקי הבוקר, גלים בגובה חצי, 60 בהתקפות. בחוף שאני מצלם כרגע הגל די סגור, צינורות סגורים, לפעמים מדי פעם יש קצת פתוחים. מאמין שבהמשך היום הגל ייפתח ויסתדר לקראת 8-9, יהיו לנו אחלה תנאים. לקראת הצהריים גם תיכנס רוח צפונית, בינונית, והים קצת יארס, וגם הים צפוי לרדת במהלך היום, אבל עדיין יהיו לנו גלים לאורך כל היום. מחר אנחנו נשארים עם שאריות של 30, אולי 40 בבוקר. ים טוב יותר למתחילים, אבל סבבה גם ליותר מתקדמים. נשאר לנו איזה קצת משהו מהסואל הזה. ונראה שלקראת סוף השבוע הים שוב מקבל איזשהו טיפוס קל. יהיו לנו גלים גם בסוף השבוע, משהו בסביבות ה-30-40, אולי טיפה יותר. תמשיכו לעקוב אחרי זה. שיהיה לכולם אחלה יום, תהנו.